מחצית שנייה יצא לדרך, בית הנבחרות בשפעים, היום האחרון לטורניר, המנצחת כאן בין ישראל לפולין תזכה בטורניר. פולין 3, ישראל 1, זה המצב, אבל אתם יודעים, הוא בר תיקון. וכדור קרן כבר בפתיחת המחצית לפולין. עברנו את זה בינתיים בשלום, ואת הביתה הזו גם כן עברנו בשלום. חוץ לנבחרת שלנו היו חילופים כשזיידנברג, לוי, גטאצ'ו ומחמיד יצאו ונכנסו במקומם אילי תומר, אדיר קורדובה, ברלין וחלד זייד. אילי תומר, קורדובה שלשום חגג יום הולדת 16. דריאם, תומר, ימינה לזייד, חסון, לין, ברלין, לוגסי, ההגנה הפולנית מרחיקה, דריאם עם כדור מעט לא מדויק, אבל אילי תומר משתלט נהדר. ישנו טוב בלילה הפולנים. רמות נופל ורמות זוכה בשריקה לזכותו והוא ממהר. זייד אומר, עזוב, תן לי להוציא את הכדור החופשי. ובעיה חוץ. רמות מסתבך ומאבד. דריאם, יש לו את תומר, הוא יכול לחזור לגרייס והוא בוחר בקורדובה.
אבל זה היה לכם גדול. חרמש, תומר, לזייד. ומהערבוביה הזאת ישראל זוכה שוב בכדור. חסון, לוגסי, מאבד. לחץ טוב של הנבחרת שלנו. חרמש. תומר. זייד. צועקים בלי פאול וזה חוץ לפולנים. חרמש. חרמש, צד שני עד לבעיה. חסון לא מצטרף אליו בתנועה לקו. זה בידיים של זיך. תומר. תומר עם פעולה אישית, אבל אף אחד לא מגיע לכדור העומק. חרמש. זייד מאבד. והפולנים ממהרים. נראה איך חסון מתמודד עם ההתקפה הזאת. בוטאי. קורדובה. וחסון. ומפה לשם ישראל בהתקפה. רמות. האם יחכה להצטרפות? זייד בימין, רמות. רמות. לוגסי. חרמש. משאיר לזייד. זה עוד לא נגמר. לין. זייד בימין. שוב הוא מקבל. מייצר כדור רוחב קצר. עוד בשליטה ישראלית. עכשיו כבר פולין שועטת קדימה וגלישה אדירה של דריאם. אפשר גם לעצור את הפולנים בלי עבירה. עוד לא השלמתי את המשפט ובאמת עצרנו אותם בלי עבירה.
זייד לוחץ את זיך. קורדובה הולך הביתה. לגרייס. 8 דקות מהפתיחה. כמו פתיחת המחצית הראשונה, ללא איומים למסגרת. וישראל רוצה לחזור למשחק. דוגסי. ישראל שולטת במרכז השדה. שאלה אם נצליח לתרגם את זה לשער. ביה. חרמש. תומר. זייד. זייד. כדור מסוכן. על הגבעה טובה של חלד זייד. חלד זייד, הנציג היחידי של הפועל באר שבע בנבחרת. מספר 17. וזה, כמו שאומרים אצלנו, אאוט של היהודים. ערנות טובה של דריאם, וכדור טוב לזייד, ורק רציתי לומר שאני לא זוכר שישראל היום עברה בין שני פולנים. בעיה. חרמש פנוי. הולכים בסבלנות, שאלה, איך פורצים את המנעול הפולני? לין, לין, כמעט מכניס כדור טוב, חרמש, ימין הנהדר, עכשיו מגיע הגבעה, והרחקה של ההגנה הפולנית, מי ביקש ממנה לגעת בכדור? אפשר לחטוף בלי עבירה, רק דיברתי ויש עבירה. חרמש. תומר. זייד. ועכשיו הפולנים יוצאים קדימה. וזה מריח מסוכן. אבל נקווה שיש לזה רק ריח בלי טעם. אכן, גרייס במקום. דאבל פס נהדר, אבל התחלתי לומר צעד ראשון גדול מדי, בינתיים רמות, רמות, גם הוא עם צעד ראשון גדול מדי, וזה נשאר עדיין בתוך תחומי המגרש, זייד, חרמש, לין, מישהו ייקח את הביתה? אולי לוגסי? לא לוקח.
אבל פעולת הגנה טובה של קורדובה. ביה, חסון פנוי, ועם התנועה הוא גם מקביע קצר. סגרנו 58 דקות. וכפי שההמנון שלנו אומר, עוד לא עבדה תקוותנו. איזו חטיפה נהדרת של לין, מאשר רמות כובש! הפולנים עוצרים את ההכנות של הבמות, כי כובש רמות. פולין 3, ישראל 2, ובדקה ה-60, ישראל חוזרת. ליד רמות, כבש במשחק הראשון נגד בלרוס, יום שישי הוא נהדר מסגל הנבחרת, סבא שלו נפטר, אז קודם כל משתתפים בצערו, כאן בעמדת השידור ומכולנו כאן, והוא בכל זאת הגיע לכאן כדי לתרום, וזה שפו לליד רמות, והוא גם כובש. קרן לפולנים. פולין 3, ישראל 2, וכמו שאיחלתי שעד הדקה ה-60 ישראל תשים גול וחוזרים למשחק, אז הנה לנו משחק חדש. אם יש... תכף אחרי כדור הקרן, שגרייס קולט ומוציא את ישראל מהר קדימה. זייד פנוי בשמאל, הולכים ללוגסי, סליחה, זייד בימין כמובן, ולוגסי בשמאל, ולוגסי דוהר, לוגסי, רמות, זייד לא מגיע. אבל זה היה ניסיון טוב של הנבחרת. אז רציתי לשאול אם יש מישהו... בצופים, שדובר פולנית, אני מנסה להבין מה זה הגלו גלו גלו. לא פיילחתי. חילופים בנבחרת ישראל, לוגסי יוצא, אוסקר גלוך נכנס, כפיים ללוגסי, מגיע לו, היה לו משחק טוב, וגם באמת, נו, גם אם לא היה לו משחק טוב, מגיע לו כפיים, אבל באמת שהיה לו משחק מצוין, וגם רמות יוצא, ומאור ביטון נכנס, אנחנו נראה מה החילופים הללו יעשו, אז 9 ו-10 יוצאים, 20-21 נכנסים. צועקים צא כי רוצים לחץ במחצית המגרש של הפולנים. והנה אוסקר גלוך רץ לכיוון הכדור. נעשה היכרות עם מי שנכנס לחר הדשא. קודם כל אוסקר גלוך מספר 20. אבל רגע, אחרי שנעשה היכרות, גרייס יוצא, גרייס לא בשער, הגבהה. ותודה לאל שאף פולני לא הגיע לכדור הזה. ויש גם שחקן פולני שרוע על קר הדשא, אז זה זמן טוב להמשיך לעשות היכרות עם מספר 20 אוסקר גלוך שנכנס ממכבי תל אביב, 11 שערים בכל המסגרות אצל הצהובים.
וכן, הוא גם כבש ביום שישי נגד גיאורגיה. זה אוסקר גלוך. וגם אור ביטון נכנס. ומאור ביטון, מעבר לזה שזה זימון בכורה בטורניר הזה, 17 שערים ב-21 משחקים בבני יהודה. חלוץ, אתם יודעים, צריך להנפיק מספרים, ולמאור ביטון יש קבלות. ונזכיר, בטייקו ישראל זוכה בטורניר, ו... במצב של ניצחון. אז ישראל צריכה לא להפסיד כאן בינתיים, 3 לפולנים, 2 לישראל, 25 דקות לסיום. אבל יש עוד מספיק זמן כדי לחזור. והפולנים עם רכבת חילופים. חוזרים לשחק. 24 דקות לסיום. לא כולל תוספת. לין, ביטון. וגלוך ניסה דאבל פאס עם ביטון, לחץ טוב של חלד זייד. יופי של לחץ של זייד. עכשיו היציאה הקדימה של הפולנים, האם קורדובה יגיע? לא מגיע. וגם לא מבצע עבירה. חרמש. זייד. חרמש, צד שני, אבל חלש מדי. וקורדובה, שועט קדימה, אבל זה חוץ של פולין. עשרים ושתיים דקות לסוף, וזה לא נראה טוב מבחינתנו, לא נראה טוב. ומזל שזה לא הלך למסגרת, וזה עדיין של פולין, וזה כדור רוחב, וזאת עבודת הגנה נפלאה של דריאם. לא בפעם הראשונה היום. השמש שקעה, נכון? ועוד התקפה של קוזובל. וקורדובה, פעולת הגנה נהדרת,
לא התקפה שמצליחה להתבסס לה, בכל מקרה זה יישאר שלנו. וכדור רוחב לא טוב. פצטבסקי. חסון. ככה עם הציפורן של הנעל, מה שנקרא, עודף את הכדור. וזאת נראית התקפה מסוכנת. עם כדור רוחב ועקב שהולך החוצה. יפה, יש גם זמן לעקבים לפולנים. עוד מעט עוד צמד חילופים בנבחרת שלנו. הכדור עבר את הקו. עכשיו מגיעים החילופים. בואו נהיה עם שלט החילופים שנדלק לנו, אז חרמש יוצא ונור עותמן נכנס. 19 אם זיהיתי נכון. וביה יוצא ועידו אל משלי נכנס. אל מישלי נכנס כמובן. חסון. אל מישלי. איזו עבודת הגנה של חלד זייד, למרות שהוא לא גבר כאן במאצ'אפ. וצריך לומר, אלה דקות שהפולנים מעט טובים יותר, אבל עכשיו גלוך מוציא אותנו קדימה. איזו שיטה יפה של עותמן, זייד. זייד, לרחבה. ההגנה הפולנית מתערבת. חסון. עוד הקבעה לרחבה, זייד לא מגיע, חוץ לישראל. עותמן. דריאם. וזה יהיה של פולין. עכשיו היציאה קדימה של הפולנים. ומגיע כדור רוחב, וביתה שנחסמת על ידי אילי תומר. ועם קצת ריכוז גם אפשר לצאת למתפרצת. זה בדיוק מה שישראל עושה. היציאה קדימה, אבל זה עדיין שלנו. אל מישלי. לין. לין לרחבה, קצר. וחסון.
חסון לא מרחיק, אבל קורדובה משחק טוב, זה אנדרסטייטמנט בינתיים לקורדובה מאז שהוא נכנס. אילי תומר, זייד, גלוך, ועכשיו עוד יציאה קדימה של הפולנים, וקורדובה מוסר הביתה לגרייס, וגרייס טועה. גרייס טועה, השאלה אם הטעות תעלה בשער? לא. למזלנו, ביתה חלשה של בוגאי, שנראה עייף למזלנו. יציאה קדימה של עותמן. ללין, זייד פנוי בימין, לין נדחף. ואם לין היה נופל, הוא גם היה זוכה בשריקה, תאמינו לי. קורדובה, רבע שעה לסיום בדיוק. זה הרבה זמן כדי להפקיר כאן שער. לא ציינתי אבל לאיזה צד. קווה כמובן נצד בכחול. לין. כמות של אוהדים שנבחרת פולין בדיוק נכנסת בשתי מוניות, אבל עושה כאן רעש, חבל על הזמן. כדור חזק ללין, זה לא טוב. לכמובן לעותמן, סליחה. ואיזה כדור עומק, גרייס צריך לצאת מהשער ועושה את זה נהדר. ניתאי גרייס, השוער של מכבי פתח תקווה, עם יציאה טובה. קורדובה גם כן יוצא קדימה. וזה איבוד כדור באזור שהמאמנים יודעים, לא אזור טוב. אבל חאלד זייד בפעולת הגנה טובה. לין, שמאלה. האם תבוא הגבהה? מגיעה הגבהה לביטון! לרשת החיצונית. ויופי של הגבהה. גם ביטון התחבר טוב לכדור. כשאנחנו עוד מסיימים את הדקה ה-77 של המשחק. אני מסכים בדיוק עם מה שצועקים מהספסל של ישראל. לא נגמר ויש מספיק זמן. הכי חשוב זה שפת הגוף של השחקנים, ומעמדת השידור אפשר לראות שפת גוף חיובית, יש אמונה שאפשר להפקיע כאן עוד שער.